בוחרות ובוחרי מרץ, אני סומכת עליכם שבשעת המבחן אתם תצביעו מרץ, כי רק הקול שלכם יקבע אם מרץ תהיה בכנסת הבאה. אל תתפתו לספין השקרי והמסוכן שאומר שמי שירכיב את הממשלה הוא מי שיעמוד בראש המפלגה הגדולה ביותר. זהו שקר, זהו ניסיון לגנבת קולות ממרץ. האמת היא שהנשיא מטיל את הרכבת הממשלה לא על מי שעומד בראש המפלגה הגדולה, אלא על מי שיהיו לו יותר ממליצים מבין כלל המפלגות. זה החוק בישראל. מרץ מתחייבת להמליץ על הרצוג לראשות הממשלה כדי להביא סוף סוף לשינוי אמיתי. אבל אם אתם, אנשי מרץ, תצביעו למחנה הציוני, אתם עלולים לגלות עם סגירת הקלפיות שמרץ לא תהיה בכנסת ושהרק לא ביבי יהפוך לרק לא מרץ. ולזה אני בטוחה שלא התכוונתם. המשמעות היא שארבעה מנדטים של מצביעי שמאל לא יספרו, והרצוג לא יהיה ראש ממשלה והכנסת תישאר ללא שמאל. בלי מרץ אין להרצוג סיכוי להחליף את נתניהו. ולכן הפעם ההצבעה האסטרטגית היא זו שבאה מהלב. אני קוראת לכם לעמוד ביום שלישי זקופים, גאים ולהצביע מרץ.